פעם, מזמן, היה נייר ועיפרון. ככה כתבו. אבל היום אף אחד כבר לא מחזיק עיפרון בכיס. כשאנחנו רוצים לכתוב, אנחנו ניגשים למחשב ופותחים את הוורד. בעזרת הוורד אנחנו כותבים לא רק מכתבים, אנחנו כותבים תוכניות, לוחות זמנים, חוזים, טפסים, סדרי יום, ברכות, עלונים, דוחות, בעצם כל דבר. ברוכים הבאים לקורס וורד 2010. אני, נועם ייני, מלמד את מקצועות האופיס מזה קרוב ל-20 שנה. עיקר ההתמחות שלי באקסל ו-VBA, אבל אני גם מרבה ללמד Access, Word ו-PowerPoint. כאמור, כיום תוכנת ה-Word היא כלי בסיסי ביותר בשביל כל אחד מאיתנו. מאחר והוא כל כך חיוני, כל אחד לומד להשתמש בו בדרכו האישית ובצורה אינטואיטיבית. הרבה פעמים קורה שאנחנו מנציחים שגיאות מימי מכונת הכתיבה, כמו למשל, לרדת שורות בצורה יזומה, או לתת יותר מרווח בודד בין מילה למילה, דברים שמשבשים לנו אחר כך את כל האישורים האוטומטיים של וורד. ובכלל, רובנו מכירים רק את הפעולות הבסיסיות של התוכנה, כתיבה, מחיקה, קצת עיצוב, ואנחנו לא משתמשים בכלים המדהימים והמקצועיים שוורד 2010 מעמיד לרשותנו. בקורס וורד 2010 נלמד ליצור קבצים חדשים, לארגן את הטקסטים וגם את הגרפיקה שלנו בצורה נכונה ומעניינת. נשתמש בתבליטים, במספורים, ברשימות מדורגות. בהמשך נכיר את ערכות הנושא של וורד 2010 ואת הסגנונות ואת אבני הבניין המהירות. בנוסף נעבוד עם תיבות טקסט, גרפיקת סמארט ארט, טבלאות, כותרות, עמודי שער. וכמובן נכיר שיטות עבודה נכונות וקיצורי מקלדת חשובים שיקלו על עבודתנו ויעניקו למסמכים שלנו מראה מרהיב ומקצועי. וואו, נשמע מרתק. אני גאה להזמין אתכם לקחת חלק בקורס ולהכיר את וורד 2010 לעומק. אז בואו נכין קפה וניגש מיד לשיעור הראשון שבו נעשה הכרה עם הממשק החדש של וורד 2010.